שלום. אחת התכונות של מחלקת הדו-חיים שציינו באפיון של המחלקה זה שהם עוברים גלגול, שבשלב הראשון של החיים שלהם הם חיים כמו דגים, והם נושמים באמצעות זימים וסנפירים וכו', והם עוברים מטמורפוזה, הם עוברים גלגול והם הופכים לבוגרים בעלי ריאות שיכולים ללכת על הקרקע. אז בואו נסתכל על הגלגול ונשווה בין הסדרות מהם ההבדלים ביניהם. אז אם אנחנו מסתכלים על חסרי הזנב, אלה שמיוצגים על ידי הקרפדה, הצפרדע האילנית וכו', כן? למעשה הם נולדים, הם בוקעים, הם לא נולדים. הם בוקעים מן הביצה, ומה שיוצא זה איזשהו ראשן קטן שמתחיל לגדול, שיש לו זימים, בשלבים הראשונים יש לו זימים חיצוניים, אחר כך הזימים האלה הם נכנסים פנימה מכוסים, והוא, אחד הדברים החשובים זה שהוא צמחוני, הוא אוכל עצות, הוא פשוט מגרד את הצמחים והוא ניזון מעצות. ולאט לאט הוא הולך והוא גדל והוא חי כמו דג, ומתחילות להופיע הרגליים. איזה רגליים? הרגליים האחוריות קודם כל. כמובן שישנם עוד איזה שהם תהליכים בתוך הגוף של הראשן הזה, איפה שלאט לאט הריאות מתחילות להתפתח, הוא עדיין נושם בזימים. ואז מופיעות הרגליים הקדמיות. קודם אחוריות ואחר כך הקדמיות. וברגע שהריאות כבר מפותחות מספיק, למעשה הזנב מתחיל להתקצר, הוא נספג בחזרה, והריאות מתחילות להיות פעילות, והפה מתארך, ואותו הראשן הזה עכשיו הפך לבוגר, והבוגר הזה הוא טורף. הוא לא צמחוני, הוא טורף. זאת אומרת שלמעשה היו פה מספר שינויים יחסית גדול. מזימין נשימת בזימים, הוא נושם באמצעות ריאות, הוא הופך מצמחוני לטורף. כמובן שמחזור הדם משתנה גם, מפני שקודם היה לו מחזור דם של דג, ועכשיו יש לו מחזור דם של אחד שנושם באמצעות ריאות, ולמעשה אותה, אם אנחנו מדברים על הקרפדה, למעשה אותה קרפדה מתחילה עכשיו לקפץ ביבשה. אני רוצה לציין שישנם כאלה שהם עוברים את הגלגול וגם הבוגר נשאר במים. לעומת זאת, מה קורה בסדרה של בעלי הזנב, בסלמנדרה? מה שקורה זה תהליך קצת פחות ניכר לעין. קודם כל, הראשן הוא טורף. זאת אומרת שלמעשה לא יהיו לנו שינויים בתזונה. ומה שיש לנו זה הגפיים הקדמיות צומחות קודם, ואחר כך גפיים אחוריות. למה זה חשוב? זה בכלל לא חשוב, אבל זה נותן לנו, אם אנחנו נהיה בשדה, ואנחנו פתאום רואים ראשן שיש לו גפיים קדמיות, אל תגידו שאני שקרן. למעשה מה שיש לנו, מצאתם שמה איזשהו ראשן של סלמנדרה או של טריטון. ומה יש לנו עוד? יש לנו עוד איזושהי נקודה שהיא מאוד חשובה, ואני רוצה פשוט להיכנס טיפה לכל התהליך האנדוקריני, התהליך ההורמונלי שפועל במחזור חיים של הדו-חיים. ולמעשה יש לנו פה איזשהו הורמון הטירוקסין, שמופרש מבלוטת התריס, שהוא האחראי על הגלגול. ובלוטת התריס, או בוא נגיד, יותר נכון, ההורמון שמופרש בבלוטת התריס הטירוקסין, הוא הורמון שהוא פועל על כל התאים בגוף. ואם אני לוקח הורמון, ואני שותל אותו בזנב של ראשן, למעשה האזור הזה ששתלתי, הוא פשוט נספג בחזרה. אם אני לוקח איזשהו ראשן, ואני מסיר לו את בלוטת התריס, יישאר לי ראשן לכל החיים. הוא פשוט לא יכול לעבור גלגול, הוא יגדל והוא יגדל והוא יגדל ולא. אבל אם אני מזריק לו טירוקסין, הוא יהפוך לבוגר. זאת אומרת שלמעשה מה שיש לנו פה זה השפעה הורמונלית. ולמה הסיפור הזה כל כך מעניין? מפני שקיים איזשהו דו-חי באזורים הגבוהים של מקסיקו, שקוראים לו אקסולוטל. ואותו אקסולוטל הזה, הוא נראה כמו ראשן, ויש לו רגליים חיצוניות, ואותו הראשן שהוא זחל, הוא מתרבה. ומה קורה פה? פשוט במהלך השנים היו מוטציות. באזורים הגבוהים אין יוד, לכן הבלוטה שלו, בלוטת התריס, לא מייצרת טירוקסין, הוא לא יכול לעבור את הגלגול. ברגע שיש לנו את האוכלוסיות שהן באזורים נמוכים
במקסיקו או בדרום ארצות הברית, פתאום שמים לב שהוא הופך לסלמנדרה. זאת תופעה מאוד מאוד נדירה בעולם הזואולוגי, והיא חשובה מאוד, מפני שהיא מראה לנו שבעצם צעירים יכולים לעבור מוטציות מסוימות, ועם המוטציות האלה פתאום ליצור לנו אולי מינים חדשים. בואו נצפה אחר כך במה שקורה ברגע שהחולייתנים עלו ליבשה. בדו-חיים זה ניסיון לעבור ליבשה, לעלות ליבשה. בזוחלים אנחנו רואים את החולייתנים שעלו ליבשה והם עצמאים לגמרי מסביבה מימית.